שקט, שקט שבט הנשיא, שקט, שקט. זה לא בדיחה מטומטמת של קוסטר, שקט, שקט, אנחנו על הסלע, זה הזמן, זה הזמן. תן לי. אוקיי, שבט הנשיא. אוקיי. זה הרגע. עכשיו. לא כולנו חיכינו. כן. די. פה זה הזמן, על הסלע. על הסלע. כן, כן. עכשיו. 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 בנינו את כל המתקנים. כולם. רגע, התורן. אתה מדבר עכשיו על המתקנים? כן. אוקיי. התורן. הוא לא נראה כמו חתול. הוא לא... סתם עובדים עליכם. כן, יאללה, יאללה. נו. והשאר. הוא היה יפה. הוא היה יפה. סתם עובדים עליכם. ולמחסן מערכת לא היה ראש גדול. לא היה לו. לא היה לו ראש גדול ומוגזם. תגיע כבר, תגיד אותו כבר. הכי חשוב. איזה... הקרקן. הקרקן. הוא לא היה נראה כמו חרא. הוא לא היה נראה כמו חרא. יש לי סוד שאני שומר אותו מכיתה ד'. אבל הצטרפת בט'. אבל נתתי פה עבודה של 9 שנים. שבט הנשיא, זה הזמן שלנו. בלי זה אין מחנאות. ספר את זה. לא יהיה מחנאות. אני אומר לך, רום. ספר את הסוד. אוקיי. כולם הבינו את זה, רום, תורך. שבט הנשיא. עכשיו זה באמת הזמן. עכשיו זה הזמן שכל אחד ואחד מכם נבחר. זה הזמן של כל אחד ואחד מכם להראות לכל ההנהגה מה הוא שווה. כל אחד יראה עכשיו מה הוא שווה. שבט הנשיא, עכשיו זה הזמן שלנו. כל אחד הולך למטבח, אוכל 2 נקניקיות, כף פתיתים, חצי קלח תירס ומרק פטריות. ומי שאלרגי לפטריות, הוא יאכל את הלפתן אננס. חבר'ה, אנחנו צריכים את הפוש הזה. אנחנו צריכים את הפוש הזה. שבט הנשיא, לפתן, פטריות, קדימה. יאללה, עופו פה, אתם לא מצחיקים, אתם לא עושים את זה טוב, אף אחד פה לא ברבק. נקסט! יאללה, רובין המלאך! חיסר רובין המלאך, הפיכה מובטחת במתקפת, הפיכה מובטחת, שישי בגד, כולם באים, הפיכה מובטחת של רובין המלאך, היידה! בואי אופיר, בואי, ספרי להם. היום החבר בחנות בסימן של דוד! הפיכה מובטחת! רובין המלאך היה שם! הוא יהיה שם! נקניקיות! 2 נקניקיות, כל אחד ואחד. היידה רובין המלאך, עזב את הנשיא הפיכה! יאללה, לכו פה, וגם אתה אהבתי אותך כבר, יאללה, לכו, 2 מפגרות. יאללה. קישטה. יאללה. נקסט! עומרי, בוא תראה לי איזה מורלים אתה מכיר. איזה מורלים אני מכיר.
איזה... תענו לי, תענו לי או, תענו לי הנשיא. זה לא בדיוק המורל שאני מחפש, בוא תראה לי איזה עוד מורל אם אתה מכיר. לא, לא, זה לא לפה. אני יודע. תענו לי, תענו לי או, תענו לי אננס. טוב, אתה לא מבין מה החיים שלך, לך מפה. נקסט! לך. סליחה. בוא קוגלר. תגיד, אתה בצופים? לך מפה, יאללה. נקסט, יאללה, לך. יש פה עוד אחד, גיל משהו. שיט, זה פרנס. טוב, יש חמשושיות? לא, זה לא בשבילי.